לילה לבן במליאת הכנסת, ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר יכולים להיות מרוצים. הבוקר אושר חוק התקציב הדו-שנתי, על המשמעויות בכתבה של מעיין פרילוק. התקציב הדו-שנתי שהחל כהוראת שעה לשנים 2009 ו-2010 עבר נוכח פריצת המשבר הכלכלי העולמי וצו השעה. איתן כבל. היום נתנה הכנסת אור ירוק לקביעת תקציב דו-שנתי גם לשנים הבאות, צעד שיש לו השלכות על הדמוקרטיה ועל הכלכלה בישראל. הרשות המחוקקת אצלנו ממילא חלשה מאוד. התפקיד המרכזי שלה, הכוח העיקרי שלה עד כה היה היכולת שלה לעצב, להשפיע על עיצוב תקציב המדינה, וגם באמצעות תקציב המדינה להשפיע על מצבה של הרשות השופטת. זאת אומרת, אם הכנסת לא מאשרת את התקציב עד תאריך מסוים, הממשלה נופלת. כאשר באים ועושים תקציב דו-שנתי, למעשה מפרים את מערכת האיזונים והבלמים שקיימת בין שלושת הרשויות. חברי הכנסת שהתנגדו לחוק התקציב טענו בעיקר שהוא מחזק את הממשלה ומחליש את הכנסת. מה זה הפרת האיזון בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת? חוסר היכולת שלנו, של הכנסת, לפקח על התקציב פעם בשנה, לראות מה עשיתם בשנה החולפת, להביע את דעתנו על סדרי עדיפויות שקבעתם בישיבת הממשלה. מי באמת יכול לדעת מה יקרה בשנת 2012? אפילו בכירי הכלכלנים לא מסכימים להתחייב. זו עיקר הטענה כנגד תקציב לשנתיים מראש. היתרונות הגדולים הם יכולת לתכנון ארוך טווח, מעבר לתכנון השנתי בתקציבים רגילים. יכולת של תקציבי הממשלה, יש להם יותר ודאות בניצול התקציב במהלך השנה. במהלך השנה השנייה של התקציב הדו-שנתי. אלה היתרונות העיקריים. ובמידה מסוימת, תקציב דו-שנתי יכול להכניס ודאות למערכת הכלכלית ולמשק. החיסרון העיקרי זה היכולת, או חוסר היכולת, של משרדי הממשלה, בעיקר משרד האוצר, להכין תחזית כלכלית אמינה לשנה ב' של התקציב הדו-שנתי. יחד עם הביקורת נשמעו גם הצעות חלופיות, כך שגם הממשלה תוכל לתכנן את מסגרת ההוצאה מראש, אך גם יתחשבו בנסיבות משתנות. אין שום דבר שמצריך כיום לעבור דווקא לתקציב דו-שנתי. דבר שני, אם כן רוצים ללכת לכיוון הזה, לא הכל כחבילה אחת. אפשר לקחת חלקים של התקציב, למשל תקציב הביטחון, שממילא יש בו מרכיב גדול של תכנון רב-שנתי. לא לקחת את הכל. בחודש אוקטובר הקרוב צפוי להגיע התקציב לשנים 2011 ו-2012 לשולחן הכנסת. גם אז צפויה האופוזיציה להשמיע את קול הזעקה שלה, אולי אפילו יותר מאשר בשנים הקודמות.